תקשיבו, אני בדיכאון, לא עושה כלום, רק כל הזמן זולל. קניתי מלא דברים לא בריאים, קבוקים וקולה, גלידה, בפלים מצופים. קניתי קילו שלם בפלי מצופים, קילו שלם חבילה. כל היום אני רק ישן, ישנתי 13 שעות, ואז שקמתי אכלתי, ואז לא היה לי חשק לעשות כלום, אז פשוט חזרתי לישון עוד 4 שעות. אין לי כוח לכלום כבר. וגם אין צפיות בסרטונים שלי.